אתה אומר בעל שם טוב הקדוש, שאדם הוא עם הקדוש ברוך הוא יכול לעבור את ים סוף, אבל שהוא לבדו הוא לא יכול לעבור אפילו את מפתן הדלת. השם שומע רוצח, השם שומע גנב, כמו שהוא הזכיר, גנב במחתרת, הלך לגנוב, נכנס לבית, איזה וילה ענקית, טסו חודשיים לאמריקה, לא יכולים לחזור, קורונה, מה הם יעשו עכשיו? הוא ידע שהבית הזה ריק מאנשים מלא כסף, נכנס פנימה, התחיל לאסוף את הכסף, פתאום הוא שומע מה הוא מבין? יוצא מפה, נגמר הסיפור. עכשיו הוא נשוי, אישה, ילדים, מה, ילך הכלא עכשיו 5-7-10 שנים? מה הוא עושה? מתפלל. רחם, איך כתוב בגמרא? גנבה, גנב, אפו מחתרתה במחתרת, רחמנה קרה, קורא לבורא עולם, השם, תציל אותי, לא רוצה להתאפס. מה תציל אותי? זה לא תגנוב בעשרת הדיברות. מה תציל אותי? אומרת הגמרא, אם יתפלל מליבו, ויזעק מקירות הלב, באמת, השם יעזור לו לצאת משם. נקי, אף אחד לא יראה אותו. אז פעם מישהו שאל אותי בשיעור, מה זה, השם עוזר לאנשים לגנוב? תראה, לא, השם עוזר למי שקורא לו. מי שבקש עזרה, השם עוזר לו. אתה לא תגנוב, הוא יקבל עונש. אבל אתה קראת לי, אני חייב לעזור לך. כי לעולם לא תחלים לנצח כל החוסים בך. קראת לי, אתה מאמין בי שאני אעזור לך? אני בא לעזור לך. אז אם הקדוש ברוך הוא שומע גנב, אם הקדוש ברוך הוא שומע רוצח בשגגה, למה את משה אתה לא שומע? אתה שומע ואומר לו, לא, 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 לא מקבל. למה? שמע, הוא מתפלל, הוא רוצה לקיים מצוות, קהל מהר, לקץ לארץ. לא שומע. אתה יודע איך הוא התפלל? חז"ל אומרים, אתם יודעים איך הוא התפלל? הוא לא כמונו, הוא התפלל 515 תפילות, בורא עולם, רוצה להיכנס לארץ, בורא עולם, תכניס אותי לארץ, בורא עולם, בבקשה, אני רוצה להיכנס לארץ. הוא לא ביקש ככה. המדרש אומר, הוא עשה עיגול, נכנס בפנים, והתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תכניס אותי לארץ! השם לא שמע אותו. ולא רק שהוא לא שמע אותו, הוא ציווה את כל המלאכים ברקיע לסגור את כל החלונות הרקיע, שהתפילה לא תיכנס, היא תקע. אתה יודע מה זה אור? משה רבנו, התפילה שלו אומרת, אומר המדרש, הייתה כמו חרב שחותכת וילונות. חתכה את כל הרקיעים, הגיעה עד כיסא הכבוד. ועדיין השם אומר לו, די, לא רוצה, נו, לא רוצה, לא. אומר משה, לא יצא, לא, לא. למה השם לא שמע לו? אתם יודעים שמשה רבנו, כשעם ישראל עשו חטא העגל, כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא מוכל לעם ישראל, אני עושה ממך, מוציא ממך עם חדש, נכון? וזה אמר לו, מכן אינה מספריך, אם לא, תמחק אותי. המדרש אומר, אתם יודעים למה השם לא רצה למחול לעם ישראל? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מי שחטא בעגל ועשה עבודה זרה, נדרתי נדר. אומר לו בורא עולם, נדר, השם נדר נדר. לא לקבל את מי שחטא בעגל. לא לקבל את מי שעשה עבודה זרה. אז אם הקדוש ברוך הוא נדר נדר, צריך לפתוח לו את הנדר, מי יכול לפתוח לבורא עולם נדר? אה, נדרתי, אומר לו. מי יכול לעזור בזה? אומר לו משה רבנו, עזוב, הכל בסדר. תעמוד פה אתה, אני אשב. אני הדיין, אני מתיך את הנדר. עכשיו, איזה נדר נדר? תספר לי. חז"ל אומרים שמשה רבנו היה דיין, והקדוש ברוך הוא עמד והתחיל לספר לו את הנדר. נדרתי שמי שיעשה את העבודה זרה, אני לא מקבל אותו. עכשיו משה רבנו צריך לפתוח לו פתח. אומר לו, תגיד לי, אם היית יודע שעם ישראל יעשו עוון העגל, באמת, היית ככה נודר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ברור שלא, זה הבנים שלי, זה הילדים שלי. נראה לך שהייתי נודר דבר כזה? אמר לו משה רבנו, מחו לך, מחו לך, אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, אין פה. נגמר הסיפור, אמר לו. משה רבנו מתיר נדר לקדוש ברוך הוא. התפילה של משה רבנו לא מתקבלת. עד שהוא אומר לו, רב לך, די, לא רוצה גם לשמוע, מספיק, אל תתפלל. די. למה באמת הקדוש ברוך הוא לא שמע לו? תקשיבו, אחד התירוצים המבהילים, וזה נראה לי אחד גם היסודות החזקים ביותר ביהדות, וזה גם אחת המלחמות החזקות ביותר של יצרה, אם לא החזקה ביותר. כל מהלך התשובה של האדם, וכל התפילה, וכל המצוות שהוא צריך לקיים אותם, יש נקודה אחת שיצרה שמה, כל החיים שלנו עוצר אותנו בה. כמו מה? מה? מה, מה אני מתכוון? למה השם באמת לא שמע את משה? יש הרבה תירוצים. אחד מהתירוצים החזקים ביותר, שכשמשה רבנו נענש, הוא הכה נגיד בסלע, נגמר, הוא הכה בסלע, חזר. מה השם אמר לו? אתה לא נכנס לארץ. מה שמשה עשה מיד באותו רגע? אתם יודעים מה הוא עשה? מה הוא עשה? כלום. הוא לא אמר כלום. הוא לא אמר, למה? תשמע, תכניס אותי, אני מתנצל. הוא לא אמר כלום. הוא אמר, תשמע, עכשיו בורא עולם כועס, זה לא זמן מתאים, לא זמן מתאים עכשיו לבוא לשכנע להתפלל. נמתין לקראת הארץ, הרי אני משה רבנו, ככה הוא אמר לעצמו. משה רבנו, הרי עם ישראל עשו חטא העגל. חטא חמור ביותר.
ומשה רבנו בתפילה שלו גרם לסליחה ומחילה שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל. אז אם עם ישראל עשו כל כך הרבה חטאים במדבר, ומשה רבנו תמיד עמד בתפילה, והשם שמע, מה הוא לא ישמע על איזה חטא קטן, כולה יקע בסלע, מה קרה? אמר משה, אני אמתין שנה אחת לפני כניסה לארץ, לפני הכניסה, אני אתפלל. הם מגיעים לפני הכניסה לארץ, משה מתפלל. מה אומר לו השם? עכשיו אני לא רוצה לשמוע אותך. כי לפני שנה יכלת להתפלל, ולא התפללת. על זה אומר שלמה המלך, יש מקרים שאדם מרים עיניים לשמיים ומרגיש מפנים לי עורף. אז יקראוני ולא אהנה. ישחרוני ולא ימצאוני. ישחרוני אומר, שיבקשו אותי. לא תמצא את השם. למה? כי אני פתחתי לך דלת לפני שנה, באתי, הבאתי אותך לשיעור תורה. למה לא אז נכנסת? פתחתי לך את הדלת, בוא. אמרת לי, לא. כמו אדם. יקבע עם חבר שלו בשמונה. הוא אוסף אותו פה, לא יודע מה, לאיזה אירוע. שיעור תורה. שמונה הוא סגר איתך. עכשיו, אתה יודע, בשמונה ורבע מתחיל השיעור דוגמה. אתה אוסף אותו בשמונה, אתה מחכה לו למטה. שמונה, הבן אדם לא יורד. שמונה, חמישה, לא יורד. מה אתה עושה? חכה, תתקשר, שם תפוס, לא יורד. בן אדם לא יורד, תפוס, תפוס. שולח לו הודעות, אתה רואה את הכחול. כחולים האלה. הוא רואה, לא מגיב. שמונה ורבע, מה אתה עושה? את האמת, מה אתם עושים? ממתינים? שמונה ועשרים. שמונה וחצי. בן אדם תפוס, לא עונה לך. הולכים, שלא יבוא, נכון? יש אחד אמר לי, מוחק את הבן אדם, מה זה? זה חצוף, מוחק אותו. אומר בורא עולם, אני לא מחכה לך חצי שעה, 20 דקות, אני מחכה לך מגיל 13. אני ממתין לך מגיל 12. צניעות, צניעות, שולח לך מסרים, הודעות, אס-אמסים, וואטסאפים, את רואה, כחול. לא עונה. אתה רואה את הכחול, רואים את הכחול, אתה מגיע, אתה מסתכל, אתה שומע, אתה מגיע. רואה, לא עונה.